נסתכל על מיקומים של גוף בזמנים שונים. בזמן t שווה ל-0, הגוף נמצא בנקודה 1, כלומר x שווה ל-1 מטרים. בזמן t שווה 1 הוא נמצא בנקודה 3, בזמן t שווה ל-2 בנקודה 5, ובזמן t שווה ל-3 הוא נמצא בנקודה x שווה ל-7. מסקנה הראשונה שנוכל להסיק מהרשימה, x0, כלומר מיקום הגוף בזמן t שווה ל-0, הוא בעצם 1. נקודה נוספת, אנחנו מסתכלים על הסדרה 1, 3, 5 ו-7 ומגיעים מיד למסקנה שהגוף עובר בכל שנייה ושנייה 2 מטרים. בשנייה הראשונה הוא עבר 2 מטרים, כך בשנייה השנייה וכך בשנייה השלישית. כלומר, המהירות של הגוף היא 2 מטרים לשנייה. היות והמהירות היא מהירות קבועה, אנחנו מיד יכולים לסמן שהתאוצה בעצם שווה ל-0. לגוף אין תאוצה. נסתכל שוב על זה. איך הגענו למסקנה שהמהירות של הגוף היא 2 מטרים לשנייה? נסתכל על השנייה השנייה, השנייה שבין 1 ל-2. הגוף מתחיל מהנקודה x שווה 3 ומסיים בנקודה x שווה 5. אז בעצם עשינו 5 פחות 3 שווה ל-2. כשהסתכלנו על הזמן, הזמן מתחיל מ-1 ומסתיים ב-2. 2 פחות 1 שווה ל-1. ואז אמרנו, הגוף עבר 2 מטרים במהלך שנייה אחת, ולכן המהירות שלו היא 2 מטר לשנייה. מה שעשינו בעצם, מיקום סופי פחות מיקום התחלתי, לחלק לזמן סופי פחות זמן התחלתי. כלומר, ההגדרה של מהירות היא מיקום סופי פחות מיקום התחלתי, לחלק לזמן סופי פחות זמן התחלתי. סופי פחות התחלתי יכול להיות מסומן בקיצור באמצעות משולש. נקרא גם דלטה. מיקום סופי פחות מיקום התחלתי יהיה דלטה x. זמן סופי פחות זמן התחלתי יהיה פשוט יסומן בדלטה t. נסתכל על המקרה המאוד נפוץ שבו יש לנו תנועה שמתחילה מנקודת ההתחלה. נקודת ההתחלה היא x0, ואנחנו רוצים לתאר את התנועה, תנועה במהירות קבועה, עד זמן t. כלומר, הזמן שעובר הוא t, והמיקום של הגוף אחרי זמן t הוא בעצם x של t. במצב כזה המהירות תהיה שווה ל-x של t, מיקום סופי, פחות מיקום התחלתי שהוא x של 0, לחלק לזמן שעבר. הזמן שעבר הוא בעצם t. אם נכפיל את שני הצדדים ב-t ונעביר אגפים, נקבל x בזמן t שווה ל-x0 ועוד v כפול t. מה שקיבלנו כאן זה בעצם מיקום הגוף כתלות בזמן עבור תנועה במהירות קבועה. תנועה שבה התאוצה שווה ל-0. המיקום של הגוף בזמן t שווה למיקום ההתחלתי, ועוד המהירות כפול הזמן. אם המהירות שווה ל-0, כמובן הגוף נשאר במיקום ההתחלתי. אם המהירות של הגוף חיובית, המיקום של הגוף הולך וגדל. המהירות שלילית, המיקום של הגוף הולך וקטן.